תגיד, תקנו הזיכונים, כפרות. מפחדת שנייה. זה כמעט כמו שאני עושה בבית כל היום, הסלון, ימינה, שמאלה, סדר טוב טוב, עושה את הקריות, מחזירה את הקריות, עושה את הקריות, מחברת בחדר הסלון, מרימה את הגב, מחברת את המזרון, מחזירה את הגב, סוגרת, אמא שלכם, תפסיקו לאכול על הספה כבר, די. ילדים זה שמחה. אז מה, איך הילד? הכל בסדר, יצאתם מהבית, היה רגוע. מי פה הכינה אוכל לפני שהיא יצאה, סדרת הבית יצאה לגינה, ואז יצאה ומי ישירה את כל הבלגן, אמרה בית סדרו בידיי, אני הולכת, יש שיחה על התמודדות עם... צבי לחץ, אני חייבת ללכת, אני לא רוצה, אבל אין לי ברירה. אומרת לבעלך לשנה, אני הולכת להרצאה בנושא חשוב, כשאני חוזרת ואני רוצה להיות הבית נקי וילדים נשואים, לא אכפת לך.